שישמור אותך האל, יגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוכב, תטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח, שתגדל להיות צודק, שתדע לראות האור ולמצוא את האמת בתוך החושך הגדול, שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח. לה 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 שיהיו ידיך עסוקות, צעדיך מהירים, שיהיה ביתך יציב מול רוחות השינויים, שבלבך תהיה שמחה, שישירו את שירך, שתישאר צעיר לנצח, שישמור אותך האל, יגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוכב, תטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח. לה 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 לה. לבעלי היקר הרבה מזל טוב על 120, שנזכה להזדקן ביחד, בבריאות, באהבה, ושיהיה לך הרבה נחת. אני אוהבת אותך מאוד. ליאון היקר, מזל טוב ליום הולדת 70. תודה רבה על מי שאתה ומה שאתה. מאחל לך המון בריאות, נחת ואושר ואהבה מכל הלב. יום הולדת 70 שמח, הרבה אושר ואושר, בריאות והצלחה בכל. תודה רבה על הכל, על מי שאתה ומה שאתה, על הנתינה בלי סוף, על האהבה ועל הדאגה. המון המון מזל טוב. נשיקות. לאבא היקר, מזל טוב ליום הולדתך ה-70. אני מאחל לך שתזכה לנחת מכולנו, להרבה אהבה, שמחה ואושר, הרבה בריאות. אני רוצה להודות לך על כל מה שהענקת לי, הבית החם ביחד עם אמא, ועל כך שלא החסרת ממני דבר. תודה, אוהב שרון. לסבא היקר, אנחנו אוהבות אותך מאוד. אנחנו שולחות לך נשיקות עם המון המון ברכות. אנחנו מאחלות לך שמחה, אהבה, אושר, שלווה, נחת, והכי חשוב, בריאות. מזל טוב! לאבא שלי בהמון אהבה, המון בריאות, אושר, שמחה, שתזכה בעזרת השם להזדקן בנחת, בכבוד, שתרבה נחת מכל הילדים, מכל הנכדים, אוהבים אותך ומאחלים לך המון בריאות. סבא היקר, המון מזל טוב ליום הולדתך, אני מאחלת לך מכל הלב, שתזכה לראות נחת יהודית אמיתית מכולנו. אוהבת אותך המון הכי בעולם. סבא היקר והאהוב שלי, מה אגיד לבן אדם יקר כמוך, שתמשיך להיות כמו שאתה, עם הלב הענק והאהוב שלך, אוהבת. סבא הרבה מזל טוב, אני מאחלת לכולם סבא כמוך, אתה הסבא הכי מדהים בעולם, אוהבת המון, ואני אוהבת אותך, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, אוהבת אותך. אבא אוהב אותך המון. אמן, אריכות ימים, בריאות. אמן. שתישאר צעיר לנצח. Yeah.